Okay, Mr. Producer, are you ready? By Darrin Kohavi. Let's go. Let's hear it. Le'an ze movil. הגשה משונה, אנחנו לא מדברים. הגשה לא טובה, אנחנו זרים. אווירה עבורה, אווירה עצובה, ממש מאויבים. רוצה לדבר, רוצה להקשיב, רוצה לתקן, רוצה להבין, רוצה לחייך, רוצה לחבר, רוצה לאהוב. יש לנו טוב, אבל בוחרים את הרע. לאן זה הולך? לאן זה מוביל? מה פה קרה? אף אחד לא מבין. צריך לוותר, צריך לגשר. הזמן עובד ואנחנו שותקים. אני מביט למעלה ושואל את הכל יעשה שהכל יעבור, יחלוף. אלוהים רואה ושומע ולא מתערב. אפשר לשנות, אפשר לנסות, אפשר לעשות, אפשר לשכוח. צריך לוותר, צריך לעבור. יש לנו טוב, אבל בוחרים את הרע. אני מביט למעלה ושואל את הכל יכול, שיעשה שהכל יעבור, יחלוף. אלוהים רואה ושומע ולא מתערב. הגשה משונה, לא מדברים. הגשה לא טובה, אווירה אפורה, אווירה עצובה, ממש מאויבים. רוצה לחייך, רוצה לחבק, רוצה לאהוב. יש לנו טוב, בוחרים את הרע.